טניה ויימן, מלכת היופי השמנה של ישראל, אבל לפני כן אנחנו אומרים שלום לישראל פרנקו, המכונה גם פרנקו, מנהל ערבי סלסה בסטודיו בי, הרצליה, שהיה אגב הסטודיו הרשמי של רוקדים עם כוכבים. והוא גם מנהל השיווק של קונגרס הסלסה הישראלי. מה זה בדיוק קונגרס הסלסה? קונגרס הסלסה. אנו מכריזים בטון. קודם כל בוקר טוב לכם. קונגרס הסלסה הישראלי זה קונגרס ממש אירוע השיא של סצנת הסלסה בישראל. בנוי מהמון סדנאות, תופעות, המון אומנים מגיעים מחול במיוחד לאירוע. שם אנחנו בעצם מקיימים סוף שבוע שלם של פעילויות, ממש באילת, מביאים את כל האומנים איתנו. מה שאתם רואים פה עכשיו ממש על המסך, זה חלק בערב עצמו שיש הופעות של כל מיני אומנים, גם מהארץ וגם מהעולם. יש לנו פרזנטורים לאירוע הזה, גם שהולכים מהארץ, פשוט הולכים להופיע בחול, בקונגרסים מקבילים בכל מקום שיש בעולם. יש לנו בניו יורק, פורטו ריקו, באירופה. בדיוק, זאתי סבתא בת 80 שרוקדת סלסה, מה שראיתם הרגע. זה חבר'ה שלנו מהארץ, גם אלו חבר'ה שלנו מהארץ. תגיד, מעבר לאלמנט הריקוד שבסיפור, זה לא קצת החליף את ריקודי העם בקטע של דייטים? זה כאילו המקום להכיר את בן או בת הזוג. אז זה נכון שגם ניתן להכיר שם, ויש המון קשרים זוגיים נוצרים בעקבות הסלסה, המון זוגות שאנחנו מכירים התחתנו בעקבות. אבל זה לא רק, זה לבוא וליהנות, וזה חוויה תרבותית. יש משהו נורא אינטימי, בסלסה זה נורא קרוב, זה צמוד. שסלסה זה לא תמיד אחד על אחד, נכון? יש המון ז'אנרים. נכון, יש המון ז'אנרים, בדיוק כמו שהיא אמרה הרגע. אבל אנחנו אוהבים את הצמוד, את האחד על אחד. יש לנו סלסה קובאנית, זה נקרא רועדה, סלסה קובאנית במעגלים. זה בעצם אבל החברתי ביותר, בגלל הצורת הריקוד שזה רוקדים זוגות, ואז פשוט יש מוביל מעגל שמורה בסימון ובדיבור לעשות את אותם תרגילים יחד. אז כל המעגל עושה את אותו תרגיל בדיוק, ואז מחליפים בנות זוג במהלך הריקוד. כזה? ככה? בדיוק, במעגל. זה במאה ה-16. זה ספיד דייטינג בריקוד. אז עכשיו ממש לפני הקונגרס, ככה אנחנו נכנסים למוב יותר חזק בסלסה, ואנחנו אפילו עכשיו פותחים ליין חדש בהרצליה, שאנחנו הולכים לשם לגרום לאנשים פשוט לתרגל יותר ויותר, להכין את עצמם לקראת הקונגרס, ואנחנו נשמח שאנשים יבואו. אנחנו בזמן האחרון שומעים המון על ריקודים סלונים בגלל רוקדים עם כוכבים, שהם מאוד נוקשים, יש חוקים מאוד ברורים. בסלסה אנחנו הרבה יותר יכולים לעשות ולהתפרע מה שנבא לנו. אנחנו יותר חופשיים בסלסה, ניתן לשלב ז'אנרים, הרבה אנשים עושים את זה בהרחבה, יש לנו המון סגנונות, כמו שאמרנו קודם, הסגנון הקובאני, יש לנו סלסה בסגנון LA, קולומביאני. בעיקרון הסלסה התחילה את דרכה בקובה, ולאט לאט עם השנים היא שאפה מסגנונות נוספים, צ'ה-צ'ה-צ'ה, סווינג, רומבה, והתקדמנו. הסלסה כמו שאנחנו מכירים אותה היום על רחבת הריקודים, ההתפתחות הסופית שלה קרתה בארצות הברית בעצם, ניו יורק, LA, וזה מה שאנחנו רואים גם, ראינו ברוקדים עם כוכבים, הסגנון שהם רקדו יותר קרוב לסגנון של ארצות הברית ופחות לסגנון הלטיני. אז זהו, אבל יש ז'אנרים בסלסה, בוא נגיד, דרוך על בת זוגתך זה לא ז'אנר מקובל. זה לא? מה צריך כאילו בשביל רקדן סלסה טוב? מה שצריך זה חוש קצב טוב, להיות קצת מוזיקלי, אבל זה המון המון נשמה. זאת אומרת שכל אחד יכול לרקוד. אין הגבלת גיל, אין הגבלת תנועה, גם האנשים שנראה להם שהם עם הרגליים השמאליות ביותר יכולים לרקוד אחרי לימוד טוב, וזה מה שאנחנו רוצים באמת לעשות. אנחנו באמת מנסים להביא את הלימוד לרמה אחרת, אנחנו נותנים באמת הצעדים עצמם די פשוטים של הסלסה. הצעדים הבסיסיים, הצעד הבסיס הוא מאוד פשוט והוא מאוד מאוד קל, אבל אחר כך פשוט יש לזה, זה המון מורכב, יש גם אחר כך מכניסים לתוך הריקוד, ליידי סטייל, מיין סטייל, יש את התנועה של הגבר, את התנועה של האישה, אנחנו מכניסים המון המון עניין בריקוד, זה סקסי, זה כיף, אפשר ליצור, פשוט אפשר להכיר אנשים ככה, בילוי... רגע, אפשר להגיע לבד? כלומר... מומלץ אפילו להגיע לבד, אין צורך להגיע עם בני זוג, כיף, מכירים המון המון אנשים. אם את סוגרת לעצמך אופציות, להגיע עם בן זוג, זה כמו להגיע למסעדה עם סנדוויץ'. את כבר מוזמנת לערב הפתיחה שלנו בסטודיו בי ב2/2. תרשמי לך. פרנקו. אני מבטיח לך אישית ריקוד. כן? יפה. פרנקו, תשמע, קודם כל, תודה רבה שבאת וסיפרת לנו על סלסה. ב' אני מבקש ממך, של נעליך והרכן ראשך, אתה יושב ליד מלכה. ידעת את זה? אני שמתי לב. מלכה. בחוץ. כן, קבלו אותה. טניה ויימן, מלכת היופי היפה והשמנה של ישראל לשנת 2011. בוקר טוב וברכות. בוקר טוב, תודה רבה. מתי הייתה התחרות? התחרות הייתה ב-15 לינואר, לפני שבוע וחצי. היא התקיימה בבאר שבע, מוצאי שבת.
חייב בבאר שבע, כי זה אסתריקה נגיד, כבר 15 שנים היא עושה את זה. אסתריקה נגיד המדהימה, אני מוכרחה לציין, שמארגנת את התחרות הזאת. מה שאנחנו רואים עכשיו זה דניאל גרינברג, שהתחרות התקיימה במקביל עם מיס באר שבע והנגב. היא הוכתרה, ועכשיו גם קוראים לי להכתרה. זאת מלכת באר שבע? זאת מיס באר שבע והנגב, כן. בחורה מדהימה, מקסימה, זאת אסתריקה באמצע. התחרות בארץ התקיימה... והנה את. הסתפרת מאז קצת. לא? מה, השיער יותר ארוך שם. זה נראה ככה. זה בעצם תחרות שהתקיימה במקביל לתחרות בארצות הברית, נכון? התחרות בארצות הברית הייתה מיס אמריקה, וזכתה שם בחורה, לא זוכרת... בלונדינית, באופן מפתיע, כן. והתחרות התקיימה במקביל. לא, האמת שידעתי על זה כבר אחרי התחרות, שראיתי הכל. יש בזה המון אלמנטים של יופי, אבל לדעתי יש בזה הרבה יותר מסר שהתחרות טומנת בתוכה. ולדעתי המסר הכי חשוב קודם כל זה אהבה עצמית וקבלה עצמית ומודעות, כי אנחנו חיים בעולם נורא של סטנדרטים ומוסכמות ומכתיבים לנו את זה מדי יום, ואנחנו מוכרחים להבין שאנחנו כולנו שונים ואנחנו באים בכל מיני צורות, בכל מיני גדלים, וזה הייחוד שלנו. ויש הרבה נשים, אגב גם גברים, אבל זה יותר בפן הנשי, שמדי יום רק סובלות מזה שהן מריבות את עצמן, והן מגיבות למצבים קיצוניים, וזה גם משפיע על המצבי רוח.